יש מי שאוהב אותי, הוא אף פעם לא נשמע, מי שזוכר אותי, ואיתי תמיד נשאר. יוני אח שלי, מזל טוב, עד 120, אוהב אותך, מתגעגע. בהצלחה בטירונות יחידה, אוהב אותך גבר. הנה זה ההומואים שאני נמצא איתם אחי כבר איזה חודשיים. אוהב אותך. יוני, מזל טוב, אוהבת ומתגעגעת המון. יום הולדת שמח, אוהבת ומתגעגעת מלא מלא, מזל טוב. אני אגיד לך, יוני, חיים שלי, יוני, כפרה עליך. מזל טוב חיים שלי, אני מתגעגע אליך. ולצוות של שנה שעברה זה מאוד חסרים מרגיש בקצורות שלכם. אבל בוא נתמקד לך. עד 120. זיווג עגול, זיווג עגול. ילד קסם, המון מזל טוב. אני גאה בך בכל הדרך שעברת עד עכשיו, ומאחלת לך להמשיך לצמוח ולברוח. מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליוני. אוהבים אותך. אחי, מתגעגע אליך מאוד, שמח מאוד על ההזדמנות לאחל לך מזל טוב, שיום הולדת שמח, תמשיך לעבוד קשה, לאכול הרבה דרק, להשקיע, לתת לעצמך את כל מה שאתה יכול, להמשיך בדרך המתאימה שאתה הולך בה כבר כמה שנים, להיות הכי טוב במה שאתה עושה, שייר בקשר, מתגעגעים אליך מאוד, שיהיה הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. יוני, מזל טוב. ליום הולדת. לשנה שעברה שהיית, היית אחלה. יוני, מזל טוב, אוהבת אותך הכי בעולם ומתגעגעת מאוד.